ואפרופו גיוס הכספים לדאעש, קראנו בלוג חדש שקשור לארגון הזה שפרסם פוסט שקורא לציבור לתרום להם כסף, אתה דיברת על התרמה לארגון, באמצעות המטבע ביטקוין, אתה מכיר את המטבע? זה המשהו הבינלאומי הזה. בדיוק, האינטרנטי הזה, ביטקוין. בקיצור, הם כתבו שם בפוסט שהמטבע האלקטרוני הזה מאפשר פשוט להתחמק מלשלם מיסים על כל התרומות האלה, ופשוט לממן ישירות את הפעילות של הטרור של הארגון, בקיצור, את הפעילות שלו. זה פשוט נורא, אבל הייתי שמח לדבר עם מישהו שאתה מבין בזה, או שיש מישהו אחר שם? אני, מלבד העובדה שיש מטבע כזה ונשמע על פניו שבאמת אפשר לתחמן ממשלות ולממן טרור, לא, בואו נדבר באמת עם מני רוזנפלד, יושב ראש איגוד הביטקוין הישראלי, והוא כבר נמצא איתנו, לילה טוב. לילה טוב, שלום. אז אתה, מני, אתה יכול להסביר לנו קודם כל מה מהות המטבע הזה, מה זה ביטקוין? ביטקוין זה סוג חדש של כסף, זה מטבע שהוא דיגיטלי ומבוזר, בדיוק כמו הכסף שאנחנו מכירים, רק יותר טוב. קודם במחשב ולא צריך להשתמש במשלה ובבנקים. ובאמת זה אחד מהיתרונות של המטבע הזה, שאפשר לממן באמצעותו פעילות טרור, או כל פעילות לא חוקית, כי המדינה לא יכולה לשים על זה את היד. לא, זה בהחלט לא נכון. קודם כל בוא נגיד לחסות, גם בדולרים מממנים טרור ופעילות לא חוקיות והכל, אבל למעשה יש שטות נפוצה לשקב יכול ביטקוין אנונימי, שזה לא באמת נכון. מי שבאמת רוצה אפשר להתחקות. עכשיו אם יתחילו לממן את דאש וכל זה עם ביטקוין, זה את הדרכים לעשות את זה. אז אפשר להירגע. כן, מני, אני רוצה... מני, אם אפשר, אני רוצה לשאול אותך שאלה כואבת. הרי המטבע הזה, עם כל הדיגיטליות והאנונימיות, אנחנו מאבדים פה עניין מאוד במהותי, שאתה לא יכול להשתמש בו כדי להנציח אישים דגולים. נכון, כי אי אפשר להדפיס עליו שום דבר, זה מטבע וירטואלי. אז אם אני ודודו רוצים עכשיו להנציח את צ'רניחובסקי, נכון, אתה דוחף אותנו לעבר הגרפיטי על הקירות. מני, לא מכובד. לעבר הקעקועים. עכשיו תביא, דודו עושה קעקוע, הוא עושה קעקוע של צ'רניחובסקי על הכתף. ממש מחר. בדיוק מחר. עכשיו הוא ילך לזה מקעקע בזה סמטה ביפו, יגידו לך זה לא דומה, זה טיומקין, זה אחד העם, וזה לכל החיים, והכל חרה. אז תקשיב, זה לא מתאים לנו כל השיחה הזאת, מצטערים שיצרנו איתך קשר, ותרד מהנושא הזה של המטבע הזה ותמצא עבודה אמיתית. אזעקה באזור תעשייה אשקלון, אזעקה בזיקים כרמיה, אשקלון באר גנים, אזעקה בזיקים כרמיה, אזור תעשייה אשקלון, אשקלון ובאר גנים. איכשהו זה נראה לי קשור לצעקות שלך. בדיוק, או שזה מנותק לגמרי. זהו, הערתי אותם. ממש, זה לא מצעקות. גרמת לחמאס פה להתעורר. רגע, מני, אתה אפשר להנציח, או שבעצם למה לקבל תשובה על המניפסט שהיה פה עכשיו בשידור? אתה עוד איתנו, מני? אני עדיין איתכם, וכן, בהחלט אפשר להנציח אישים בביטקוין, אפשר להכניס הכל שרשרת הבלוקים, זה לג'ר דיגיטלי שמופיע בכל המחשבים ברשת, ככה שאין זה שום בעיה. זה היה ברור. אז השמעת את הקרקע מדרך לכל מה שאבי אמר פה, אוקיי. טוב, אגב, אם השקעתי בביטקוין, נגיד קניתי ביטקוינס $1,000 לפני 10 שנים, כמה זה שווה היום בהנחה שזה היה לפני 10 שנים? זה היה לך קשה לעשות את זה, כי לפני 10 שנים זה לא היה קיים, אבל אם נגיד לפני 3 שנים, היה יכול להיות לך עכשיו איזה $1,000,000. די! מה, זה הכפיל את עצמו פי 1,000? כן. ומאז לפני איזה 4 שנים, כן. תראה, סטושי נקמוטו, ההאקר שהמציא את הביטקוין, איך אני שולט, מלקה גם. אחרי שעלבת בבחור, אוקיי. אוקיי, אז זה היה, לפני 3 שנים זה עמד רק על דולר, נכון? יש טלטלות מטורפות במטבע הזה בביטקוין? יש קצת נדות פה ושם, כן. אוקיי, אז אתה אומר שאנחנו יכולים להירגע בקשר למימון של פעילות טרור באמצעות הביטקוין, ומדובר במשהו שהוא יכול להיות ממומן גם בדולרים. כן, יש לכם דברים יותר חמורים לדאוג לגביהם. אז אני רוצה להודות לך על השיחה הזאת, מני רוזנפלד, יושב ראש איגוד הביטקוין הישראלי, וקדימה. שוב לך לגלוש בדארקנט, הוא רכוש נשק, סמים ופורנו אסור, תודה רבה. אתה אדם שפל, אבל הצלחת לשעשע את האנשים פה. תודה רבה לך, מני, אני כמובן מתנצל בשם התחנה, וכמובן שלא תדבר איתנו יותר לעולם. תודה רבה, מני.